רציתי להגיד שכל החולים הסופניים שמקבלים מהאורחים... רציתי להגיד שכל החולים הסופניים שהרופאים... אם רצית להגיד, אז תגיד את זה. אני אגיד את זה. אני רציתי להגיד שכל החולים הסופניים שהרופאים מאריכים את זמנם בסוף החיים שלהם, זה בגלל שיבחנו אצלם חרדת מוות, ולכן הם קיבלו הארכת זמן. הבחנה. זאת הבחנה. קחו את זה לחיים. תעשו את זה מה שאתם רוצים, אלה שגוססים. פה בן אדם אוכל ואוכל. אני אוכל זכוכית. תאר, אני תאר. מה עם אופיר אקוניס? אני מדמיין פה עכשיו פרות שלמות. מה עם אופיר אקוניס? האדסון? האדסון בארץ, או... פיטר לוגר. אבל האדסון, אתה רוצה לשאול האדסון? אתה לא... עיניו, אני... אני עכשיו מסוגל לקחת פרה איתי למלון לאונרדו. באמת, באמת, מוגל, לקחת איתי... לפרק לך את הפרה. מה זה? לפרק פרה. וואו. את באה? לאן? הם גם לא חכמים. פרק פרה לאונרדו. סליחה, סליחה. הדבר הכי יפה. פרה שהגיעה לה. הדבר הכי יפה. פרה שהגיעה לה? כן, פרה שהתעללה בחיות אחרות. הדבר הכי יפה שאתם לא יודעים על עינב גלילי שם. את הפרה האנטישמית? זה שהיא מפרקת סטייקים. היא ביקשה את זה, היא קרקה ככה. עד עם הקטנים, הולכת לי באח, הוא סקסי. עם הפעמון הזה. עד עם הפעמון הזה מדליקה. עד עם הקטנים. אתה חושב אגב שככה... היא הפעם! אתה חושב שככה שוחטים פרות, כאילו? תראי, אצלי בראש, כן. אתה רוצה לצייד? חטא. לא שומע את המקרה. חלב זה מילה כל כך מלוכלכת. מה אתה נהיה? חלב. חלב. יש מערכון שלם של צנזורה, והוא אוסר עליו להגיד חלב. הוא אומר לו, למה? גידי שואל את מוני, למה אסור להגיד חלב? גידי, גוף. מה, למה אסור להגיד חלב? והוא אומר לו, חלב? זה מילה כל כך מלוכלכת, מה, אתה נאיפי כל כך? מאיפה מגיע החלב לציבור? מהפרה? מהפרה? מאיפה של הפרה מגיע החלב לציבור? גידי, זהו, הוא מתחמק, אני לא יודע, אני לא מתמצא מפרות, בסוף אומר לו, מהתחת. ואז מוני אומר לו, חלף, לא שוקו, חלף! אבא גידי, תסתכל לי בעיניים ותגיד לי, מה? העגל, הוא יונק, יונק, ועוד לאימא שלו, מה אתה רוצה שיינק לאבא שלו? והיא הפרה לא אכפת לה, מסתובבת ערומה לפני כל הרפת. מה אתה רוצה, שהיא תלבש חזייה? ארבע חזיות, בואו נתקדם.